תפסנו את אבא ואת אבא שלו מדברים על גורל הילדים שלהם. בוא. אני לא מוכן לשלם על הבת שלך יותר מ-15 גמלים. סליחה, אנחנו דיברנו על לא פחות מ-18. הצעה אחרונה, 15 גמלים וחמור. את הגמלים עדיין לא קיבלתי, אבל החמור כבר הגיע. הבן שלי אולי חמור, אבל שרק שתדע שהוא ישן בתוך גמל בשבוע השבי. ועדיין לא התחלנו להתקזז בכלל על המסיבות הפתעה שהבת שלי עשתה לך, על המסיבות עם הולדת, גיוס, שבוע השבי. מסיבת הפתעה בכל אירוע זה כבר מזמן לא הפתעה. לפחות שיבנה לי איזה ארון למשרד, שמעתי שהוא נגר. אני מציע שנשאל את שרה אם יש לה רעיון יותר טוב בשבילנו. דוד, אנחנו חייבים להגיד לו את הרעיון שלנו. יש לך עוד בת, נכון? בוא בבקשה. יפה. תשמרו את הגמלים, רק תיקחו פה את בועז.